יש להם בו. עמוד היומי ליקוטי מוהר"ן חוזיין למטס עומד א' עכשיו זה צוני יגלו גם מטס עומד בייס ודווקא במורו קיבלו שבת שלום גזם ביזדו ביסעיב זיין רבת גיבוית כנזון נערה הגמצה מערוכה תזה תמציס, תזה קיצר פון אלה צן ספירס התכלסיז לעובדי שכם איכות זה ספירס המלכוס זה את השכם, את ראשת טבס שם כבויד מלכוסוי בתכלס הזה ישתר כבדף מה משאיר זה אנס כל אוי לא מכול אוי לעובדי שכם איכות דוסי זין לא עושה דלורי שלימוס תזבר לא עושה דלורי עובדי זך אסטולוי עם מיד עשה יסויד עושה שולם וכן נשמע משאיר זה אנס כל אוי לא מכול אוי לעובדי שכם איכות נור לא ידביפל מזריך את מיד עשה שולם וסעים יפו יסויד מתמלכוס ונאנדר הבחינה זו מיזה וסעים יפו משיח בן דוד משיח בן יויסף משיח בן דוד יזדה סוטפו לעובדה שכם איכות משיח בן יויסף ידה סוטפו שולת ובדוס סיסטולוי מכויכס וסייה תרוב פונזי רמפים וזי רמפים דאגם די כויכס וסייח את זין יסויד מתמלכוס סבידה סטיפרס רברוב תוסון יעקב ותתן אמס ליעקב, ובקשי פונחו יעקב, שופרי דיעקב, כי שופרי דאודום, וסידי האור הספונים, הסיין כבבינו, זמן פשיח פמנשן, ובסמאי דיטוירה, נדבר יותר, דוכדם, בוסמנש, אות, הכויח, ולימוד הטוירה, ראה ברוב תסודת, שולם בטוירוסוי, נשתם בלנו, וניסי התחס, ילנות אונקין קשיס, אונקין מחלויקס בוס מר, רות השייכס, סודם סוד פון יעקב, פון תוירה וברינק תמרן, הכויח פון שולם ותוירה איזה אור הספונם, יינקי ויספונכו תמיד, אבל סוג איתה את שתייך תנגש מייזדי כמציע ספוי למה זה אז אמן, שיז מייר פונים כן המקר זה אמן אמן שמחת הליכתי כפונים כן המקר זה האמת שאת שכליחתי כפונים, כן יש בקר הזה. לא יקב מלומד, יקב מלמד. כדי יצוקן עם מלמד זין, כדי יצוקן עם גוירים זין, אז חוי קרי מסביר אם זה לא זה אמס, ממש לכולי שקר לי להיכז פה, אם יקר וסעץ בו לאמס, אם אסתו לי, נאור הספונים. ובזוקטו, בסידו איכת,
אדרספונים, חוץ מן האור הספונים, ולא האדרספונים. ערוב גן אגרסר השוירש, עושים קבולת, דיקי מסוגים, יש ערוב גנים. ישראל סבא וטרונה, ערוב גן חוכמה ובינאו, ערוב גנים עתיק, אריך. קריחי, נוכח רפלצר, דוס דיבורד, פנמנש. מתאמנשות, אוטפונים. מתאמנשות, הבורד, ודיבורד, ודגימל תיקוני דיקנה. זה עם צחון מידי סייברס ודיפייס. ‫שמיית נמשך צבי סיירס, ‫פון ארום דמויין, ‫לגן צבורת. ‫די סיירס, דסיזאים איפון צינוירס, ‫וסימם שכשף, אף גור איך הפלצר, ‫וסינוך איך אף את דמפוני ונמנש. ‫דמפוני מזעסות פון ‫הנה פרינה מסוימס. ‫אז די אורס, די איך הרוירס, ‫גי תרופת, אין זה רמפי. ‫דסיזה יאי כרובילת, ‫זה תויר עליהן, ‫אם ברד פון לשלס ותויר, ‫אז די תויר, תויר שבניגלה. זה תאיר שבחסב, תאיר שבעל פה. איפה גילים וסביקנו משייך הסבר. ורק שפונה חו יעקב. אבל זה מדב גלייב ממד תאיר, אז איבי בניגלה, ידעו, ידגים מבידה שהתאיר נדרש אז בהם. יזדו בניסטר, ידגים מבידה של רחמי, ודוס דו שויר יש מדי תאיר, דרי ברוב צריך די תאיר רחמו נאומה. אז לעשות ולאין תיקי פרש הסיסרוי. זה כלל עשו את בקאבג ונעמת תנטוירה, ולא שחזל לי, נדמה להם כזוקי מולי רחמים. יושב בישיבה, סקונוי לובון. זה עוד עשו תפון. יש לי תחזל, אז מתפשס מתפית, כי מוישר גרן, שמן המשחוף, אהר הכהן, אנחנו מוישר גרן אופן קופ. אבל רואי הוא, שמן המשחוף, זה רואי יאיין על סקונוי. תהיתי בויס, שמן, זה ירד על הזוקן, זה כאן ההרון, שירד על פי מידוי סוף. זה נושא על מסעים איפה נעם שוכף, ודה איכר רואי למס, דוס מחדם האור הספונים, דוס מחדם עד רספונים. וזה מגע לדוחדם, וסמנש, וזה מזקך, ווס מר אומר, זה חוכמה, אינדי ידגים ממידוי סוף, שאתר לדרשת בהם, אינדי ידגים ממידוי של רחמים, דר, האור רספונים, עד רספונים, דרעידי אסמרייך, דוס אסגוי רמסיות השמיני אסקוילך, בוי יטרוף, כביוכל דמזעי רמפים, מתמלכוס, דמקויל מתנדיבו, ונדמוץ, כן הגי רד מתמנשם, מסגי רד מתמנשם, סיטולוי, ווסרת תצוי סקויל דוס, דרשוני וחיו, דאז גם דרושס כדי צמחאי, זה אינדיר מתאנדרה, אבל דסיסטולוי, ווספר השייך דוס, צודי שורושי התוירה, צודי נויב לא יסחוכמה, שטייט אין מדרש אוף מיין אדר סינא, נויב לא ישחוך מה, דסי זה איפן, למד בייז דסי וישחוך מה, ביטנון שער רבינר, כדי צוקנן גוירם זן, הזמן שזה מקורים עצר למי, רביז מגלה, סי איפי, לא זאת אומרת, מוישה רבינו, אויל מוישה ביר עשה תוירה, מוישה רבינו דגעת עזה, שוירה שינדיע עליך פלצר, אז את גיקן תרוב בגדיתי רוב שיב עם לושן, ביר עשה תוירה בשיב עם לושן, ונעד זה יחגים את צעוז יושר מוישה, דרבי יזמז ברסאי וור, על לבחינס, עשה בחינס, חלוקים, פון שיר הסיים, פון קרי הסיים סוף, אז מויש רבינו תרים בגפת כלל עשרו, זה הרוס בניגנץ ומצרים. עד עשי אלדבל, עד זריך, ומצא, זה הזיך רוחה כויל. אז העוז יושב מויש של בני ישראל. עד רספונם דוס ברינג דה רספונם? עד רספונם ברינג דה רספונם. עד רספונם, וזה ידגים מלידה של רחמים, דוס יזמם שכדי ידגים מלידה שאתר נדרשת בהם, ודוס יסגויר מה דפוני פנמנט שוויות ש... אז איבי בגש בו, אז דיטוי ראלת, אז דישנקה תזבור. תקבל דלת אנדש. עם תנך, זה פן המתגבות, בבז זה נמנט שבאמצעו את נכון מן דיבורת. דיבורת איזה נפרט העל בבורת, לא אוגפר. אבל דיבורת פנמנט שדוס דישנקה, ודאות פני זוקן. פשט זוקן, הזדקל את המנט שם, זוקן, איזה דיבורת פנמנט שם. כן, זה חזל, זוק איזה כל החוכם, זה לשתול דווקא עם נזיקנה. ודיבור, דוד איזה הגרויסר, הגרויסר שוער, יש פה ממשר זה נאור הספונים בגשמי, זה נמנש. דריקר, זאת אומרת, רמז אברוך לי, זדיק עשרות עניונים. עד עשות פה נאור הספונים, עד עשי פשט, עד עשי רמפי, ועוד עוד גיבוי, את כדי צוקן הם בוהם, מייסויד מתמלכוס, דם שולם מתנשכם אחד. וסיסטולוין, האור הספונים, עד רספונים. סעיב עובד רבי מסביר, עד עשה על סטולוין, שמירה סבריס. גולה גיטל צקרת. גולה גיטל צקרת. לא, סלטי בגדה ידירת.
לא, בחלב הנגרי שראה לזה יכתוב, אז אתה רואה איזה דעה למאמין איזה אלטון דיבר. אני מודרן הרי. זה שכן עד רספונם. זה אומר שאין קייט. על שאין קייט? מה זה שאין קייט? זה איך שאין קייט. זה המחובד נקרא שאין קייט. יש כשאין קייט פון... זה עוד המחובד. רבי זמזבר, מכן צוקמץ עזה טיפה מדרגה, אז אפילו לעמד דף משרד. כל הלין, כן, השם מכר, אז אני גם צבל צבל נאיר שלו. וכל הלין, איזה גויר, מדע לאום, איזה סוין, איזה מכנה ורונטרן. אתה כל הלין. אתה תפיל לרדת חרוס ורת עליך. אפילו הוא קיבר את זה, רבי, כל בלי דיבור. מתעניג. אני רבי תורס המחדלת. מתעניג. על די השמועס, כל לבד, בלוי דיבור. זה הקדש ברוך ומשיר בישרוסו, בפרט, ברוך ושפטר, מזין די דמנין, די הקום שמייצרו לבני ישראל. את נכת, דו זין ידי ליגוני, על הרבי שמדינס. מגש מי שאתה זוכת את הפשט, ואוז דה כל אותו שייכס מנכוכמי. מגש מי שאתה זוכת את הפשט, ואוז דה כל אותו מנכוכמי. אתה יודע, מוסל בסירוב צחה, קופשטינה. זה בשגות, זה אין לפי נשנס את הכל. חזוני, לא? חזוני מדור, בדרך כלל זין לזה פון בויך. זינגן לשמון ארץ. אבל חזם עושה, זה הגרויסר חזם, כן, די ארבט, הגיד פיצינג הגיע הריין, הדי קופ זה לזינג. זה היה בכלל נשמע אמץ דם בויר, די דרם צרקול, מהם צרפו קופ. דם עושה, זה אקסטר, אקסטר, קויר. די חזון, אם כן, איזה שפיל, לפי קופ שתימה, די בויר שתימה, דם עושה, ברינג זה הריין המצה, ואו, נאבד, הייתה רואה, זה לספיילס. אז אתה נרגש בזה, זה הקופ שתימה. אתה גם צריך שתי ואתם צריך לנהם קופ, אתם צריך לנהם מויח, אתם צריך לנהם שלוש עשרה מידי שעת רשת בהם. אתם צריך לנהם יגידים מידי שרחמם. ביי ראיתם זוג דרבר, ביי ראיתם ושיבים לא שם גוירים זן, עדי אלה שיבים לשוין איזו לדיר נשמח, כי שלך סלור עדרה בדרגות צמחו. אבל אל ציסטולו אין סעיב אור, סעיב צחום את שמיר הסבריס. דרבר ביתרופת דם אוי לי ויינקיקים, אומרו זה קיילי וענבאו, זה שמיר הסבריס, ענבאו זה עד רספונים. רבי נשמאס בפרוס בריק תערובד בגימור, אוילל, ביואין, כן, זה מדרך רמז. אפילו בן אמן שזה אוילל, אמן שזה יוינק, אמן שזה המויכן בקטנס דיקבנץ', אמן שזה פתוח איתה יבסר למה זה. אז אתה תראה בני, נה, פונדי ריכת. פונדי ריכן איך תערוס גן, האי אפון, הזה, השמיר הסברי זה לך אויס, מטען ויו, מטענוס נה, נה, הם לא עם השיר, דו איכת, כן, זו איכת, אני תושב בשולם. כדי צום מחבו זין. גם צטח, אז גם מחבו זין, דיבי לציפורים. כדי צום מחבו זין, קודשו בריחו בשכינתי. מחבו זין, שולם את מלכוס. הרויס ברינגלו דיבל, דתיק נו אלו. זה אל תמירה את הסעיף זין, וזה גבירים דתמציס, פונדיאר של זה גסעיפים. רבן, שס, אמנש, ויל צ'וגטון, שס, אמנש, ויל זך מקר, זה צומי בשנים. שעס אמן, שביל מכניע זין די אומו ישראלום. אמן שביל דוירם זין, עזר לאומו ישראלום. זו למקה זין אור דם איבשטן, זו זינגן אור צו דם איבשטן. יו, תראה את תרס המחדלת. דעה לאומו ישראלום הם ניגונים. נעלה בוטה עבד אזור, זינגן זה ניגונים. אבל זה זינגן צדה עבד אזור. זה נשלה השם יסבורך לבד. הוא מביל זה, מביל עלה מצוברים אצל דם איבשטן. דרי קריפ צח עושם באמן, שקורו בנף שגיאולו. מוזרי בגן הסך מרירס. די מרירס, דס בניסיונס, דס די צרור, פיילינג דמנשן, דעלה שיבי מומויס, דס דעלה שיבי מידס רועס, דעלה שיבי מטייבס, מכלולי אס דיקה שיבי מומויס, דס איז, בדרך כלל, זנוס מטייבס מומן, זה חטא איגל, לא יוב די ישראל עבד אזור, אלו כדי לאטר להם הרייס בפרסיה, דעבד עבד אזור איז מומן, גם צר איגל הזאת, מגיבוית, מדי זור, מדיגל, רב רדו, אס איז נשקי שולם במומיינוי, סינישקין קבל את השם מהוין חום, מגרוין חום, הסיברת טייבס מומן, הסיברת גם הבריז, גדר גיית הסזמן. החזם, הסינישקי חזם דקדוש, שבדרך כלל תרזים מאוד הזנוס בגל צזמן. אמרת גל, הסיברת, אל צוג איתה את שוב זנוס, אוף שמוץ. זה גיית צזמן. רואי לזוי נסיעה בידוין, אל תקרוין חום, אלו גרוין חום. מדף צוקומן, צו קריאס ים סוף, צו ביזס מצרים, ביזס הים. דפצוקו מנצוע המצה, וסמן שעות שפע רב, או איש הגודל דקדושה, אין כשום ניוף, אין כשום גם הבריס. ועושים לי שענקים גניבה, נשקים בו זה ואוכל לזה. כדי צוקו מדור, מוזר בגן המן שעסך מרירס.
אז זה דווקא במורו קיבלו שבס שולוים. כי כן, דרך השולוים להסלבש במורו. בחינה, סיני לשולוים, או במר, לי, מר. צבי מול מר. הוא מנח בני מרם בזכצך, זה צבי מול מר. זה גימטרי, פנדיליליס. מר, מר. גימטרי, טוב פי. זה דנום, פנדיקליפה, וזה יסגור, הם במן שנה להירורים, רואים, דעלה. זה דסות פון מיריום, זה דסות פון מרירס השיבוד. וזה פונדם מיריום. דר מורו, גיטרוס השולוים, אתם מיריום שירו להשם חושתי ושולוים. מר ים. ים זה בינה אינטרטרמס, זה חוכמה, זה זמר את החמד. זה בפנימי, זה. דולטני, אין די מריר, זה בעלתן דגרסת ישוע דיינה. זה בעלתן דגרסת, לא? זה ביסר זיין. אז כדי צהון קומה צדם שולם, בקלוליאס, בפרוטיאס, מוזה הרי בגין הסך בריאס. זה סוף המשיח בן יוסף. אז בשולם מזמרה מזו משיח בן יוסף, זה יסוין. ומכן נשצו כמה צולה עובדי שכם אחד נורא מאות המשיח בן יוסף. משיח בן יוסף יש שולם, עומקי מחלויקס ושמירה סבריס. כדי צוקו מצדם שולם, כדי צוקו מצדם שמירה סבריס, צדם משיח בן יוסף, ידע ביטר המין חומס. אז עושות פון לקליפה וסירוב צח. נראה יקודש מגלג מבזן, תלמידים מבזיק עליהם, רב חיים איתה על זאת, תגורון, נפשתנו נראה יקודש לגרד. סיוון הפרס בקי, לשמי ואבטליון. זה היה סימש מן הפלץ, אז סיוון מה משפר בפתיל הזה, אפשר אפילו להער בו שחי לישוב. ריה קודש בגין עסך, תשמי ואבטליון. רבי דברי, לא יודע, תשמי ואבטליון. גל תדור בקרן מורה זרחנו ובגאולה. זה כבר לי תלמיד עם זה, הנה סידוע קליפס, רובצח ארמלס, ארמלוס רושה. ודמנתי בדרושי חזל. הוא נרבי לארגן למשיח בן יוסף, הוא דב דב ונצמי בשנה, זה נשמע צליח, זה נצא ארגן למשיח בן יוסף. חיים ויטליס בדייק, אז לא הבנו כוונו, אז בפני זה בוסבילה. תראה, כדי שיהיה מהכוונה, אז בשעס מזוג בדי, סקיסי דובי דב דחו מאירו לסויך אותו, אחרי זה מדוסי זיננו. אני חושב, כמו סקיסי דובי דב דחו. סיניש גינוק דובי דב דחו, דף אמה בינק ללכת, אתה אומר שכבינק אתה נשקומה, היי, והגרוי סחו של הרבה, בואי נשין, בינק. דובי דב דחו מאירו לסויך אותו, אחרי סקיסי דובי. זאת אומרת, תראי, דובי דמלך כן נשקומה נור, יוסף הצדיק את זה. והיגה של אבי יהודו, סיבוס ורע השולן צבי שיהודו מתי יוסף. יהודו איז משיח בן דוד, ויוסף המשיח בן יוסף. עושות ועולו מיישים בארצי, נשפט עשר איסו. עושות גורו איך ישרושים. כן, זאת אומרת, בשמה אמור, שתראי לפה זה, גם צמא הוא זה, גרד תבדי צבי זך. משיח בן דוד, משיח בן יוסף. אלא זה נטוירס, אלא זה נדרושים. אל תרנה מחבו זה, אינדי זך. נקודת מה נסך פלצה, דרב רטורום, די צבי נקודס. רבה נהלת, ממשיך בן הקינדום דיבלת, רגעים הנומן, שלוימה אפרים, ותזוק כזאת, ממשיך בן משיח בן דוד, משיח בן יוסף. שלוימה בן דוד, אפרים, בן יוסף. אופטאג' ביד נהלם, נבוא ידעס השם, יש משיח בן יוסף, ואמן שיזך מסגה ברוף על הזה, נהירורים רואים, זנוס, מתניות, נגמה, בריס. ונאמן שיזך מסגה ברוף על הזה, נסיון, יש מחלויקס. תס יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, כזה רגע נשוורסת נסיונס, עם גדוש הדיק הזכן, יוסף הצדיק זה בדשוורסת ניסיונס עם מחלוי כזדי גזח. שתון לא חזה מנש, וסכן זה חבק שאתה נקן יוסף וזוג, איך בין השוור המצף עם דיר. פרט עם מחלוי כזה. היגן הברידה פה גן הרגן עם מנש, וקיף תפעבת. הוא נשתור קצח מטה לכויך, סכן לא יקים זה די זה. אתם חשבתם לרוא, אלוקים חשובו לטויבו, למיך יש לך אנה אלוקים לפניכם, זה איתן זה לקפסוס. וסאמור אני ככוי החשולם. ודוסי דה אמס אסות פון שמירה סבריס. ממחתו איזין, ממחתכם, אבל... זה סאם אסות כוי החפון השוימר הבריס. בפנימי, שאין גרד, תראה באלטין עם שיחה סערים, לא חפלצר. שמירה סבריס איז טויב, אם הוא צדיק טויב. גם הבריס איז רע. ערב רואים לנו רע בעיני השם. נראה בזאת טויב מנת הגוטו מנש, הוא רע מנת השלכתו מנש. שמיר עשה בריס ברינק צ'ולם, ברינק גוטסקאט. גם הבריס ברינק צ'לכסקאט, המנש ואתה בייזו מנש. נצא דוח שוי ובים תיק, מעין תקצו די שוי ובים בלד. עושי תיק משוי ובים, תיק משוי ובים, מסגוי רמזיין. אז המנש ומזיין הגוטו מנש, גוט פזיר, גוט פעלמן. נראה בזאת כסיך עשרה.
es ist sofort von Amolek. Amolek doch heute Milo של ישראל וזורק קלפה מלו Amolek doch in Fultum Askeri. אשר כורחו בדרך. Amolek doch גם אבריז דר Amolek גימטרי אמר. Amolek די ביטרקייט. Das wie geil von Rom Lebov Gott das bringt alle Machleukes. Und דר Amolek der Rabbi Sefetei bis in den Posik rak rak kol ayoit. Ganz togenem schlecht. אין לי שלכת, זה משלכת בזה וייב, זה משלכת בזה נאלטר, זה משלכת בזה נקינדה, שלכת בזה נחברים, אבו הגייט, אבו הקוקט, אבל זה שלכת, שלכת, שלכת. זה השלכת המנש, הבייז המנש. זה נשגות עובדי בן. אז הנה לשולם מר לי מר. אתה אומר, מי שאולך את עוזר גדנוס וכיתה לא חס עובדי תוירה. המולק מוילום רצו הם מרדוס לישראל. אז המנש זו איכה, זה מכניע המולק, זה גם תסות פורים, זה גדנוס העומבו, וכיתה לא חס, אילך סקורכו. הומון, המולק, החשווי ראש, זרש, ושתי, זה מה לגיבולת מגבו זה עמדי מרירס, אז המנג'ו נשכן עשוי בזה עמדי מרירס, כדי המנג'ו נשכן אינו משמיר עשה בריס. זה מה לצגימי, זה נוס, פתגם הבריס, זה מזכת מסגר ונפתאי בסמומן, בו זה ואוכל לזה, צוג מנגן צגל תפון כלל ישראל. ספקר תפינם רציצי דמייס בבאוסי, זה אם אין די רציצי דקון מרוצות, וזה מגלפת, ומדב זה מכניע זין. תראה בזה כסביס, זה מכניע זין, is soibel sein meriris motre mit tester um soibel wenn er sich meriris ist normal meriris ari begen und das mit tester mal kaso sein fine vier ob bis er schwer ist sie kennt le machen mit toyvin sie kennt dann mit machen sein lang europa ich kenne die ganze welt ich bin die prinz ich bin die elisabeth für die ganze welt jetzt moisel bekipe vergesst von klarles ramigendi פין אפיור נוחנן, שתי תמדר, ז'אנגה, עצם אי בשם, נלסת את עוד. תיל בשסת המלכוס. רוצה גמח את התפילה, זו גם מדרש, לא שנה התפילה איז. בואי נשם דו ואיז דממס, שמי יום שבוסי בבייס הזה, ועד היום הזה, מכל חלון וחלון בבייס הזה, או איסי מסתכל אסלך, או מוסה את היציאני. הכוייך וסמן שכמי זה הנבזיך. פין אפיור, משנה 7 למלכוסוי, עד שנה 12 למלכוסוי. für jeden Fenster zu gehen, der Mimmel, nur was er sei. Motchete geheißen gehen dort. Und ich hätte das auch mal, der Mädel, ich kann sagen, Motchete geht der Cholem. Schlung sich herum, zwei Taninien. Und sie tut sich ein Überkehrisch in die Welt, sie lebt ein Klinschige Volk zwischen die zwei Taninien, was mir kümmert nahe geht sehr weg. Und die Mitten sagt, dass sie kommt als ein Nor von Maim, ein Klinschiger Teich. Sie geht da zwischen die Taninien, und der Nor wird größer und größer und größer und größer und hat zu spray die zwei Taninien, bis er sich zu spray die eine von zweiten, die gewohnt die Ume, die gewohnt groß und groß, das ist kein Gehen in die Welt, die klinische Ume. Motcha so kwa Esther, das ist ja Cholem, du ist darf ihn gehen bei sie. Stell sich vor, Mann, steht zu viel mit einer Tog, nach Cholem, sag Cholem, auf seinem Wald, darfst du gehen chassen mit Ahmad Dijian, darfst du gehen chassen mit Netanyahu. אז גן חסינו מיט אובמה. עושים מידי בשמישו גדול. צריך להגיד שתוכתר מדי וייב. צריך לשלוזן, לדף שתשווה לנגן, שתי אתפון רעפון ורעפון לגוי. ובהגיע תוירסטר, בסבי חי, מונח, מונח, זה ויניש גן. שייתי מדרוש שחזל, זה צריך באלטן. כמעט מתרגע ארגת שם, ביזו מתרגע טרופן. זה נשגן גן ברוצה, בגימור ואיזמי ניסן אדם. מופריק ויקזן אז זה אחז טייבלס באויסו של חבס בחיקה של החשווי רויס וטייבלס וחבס בחיקה של מורדכי לא כך מורדכי לא לבס אל תקרא לבס אלא לבייס זה משנה שר גיבור מוף מורדכי זה דוח בהילה סעקום זה גימור שזה גבין האיש או קר הקרוילום זה תשגעת כישום ענו איפה נה זה מכם מי זה נממן פין אפיור זין בה גוי יש לו מכישום ענו איפה כל חלוים וחלוים בבייס הזה אויסי מסתכל אסי לכו מוסה את היציאני המוי די קרמז, רבנוס זוקט וסלקות הלוחס. פיידי אידי שנשון מבשר בוי שפקתם הריינת בבייס החשווי ראש. סיגי תאבק. איזה כדי לא שחזל. קיימה שהגיע לבייס הצלום ומסתלקו ממנו רוח הקוידש. אמן שגיד ואתם נלם דעלי קדושס. אסתר המלכות גיעת ון תיכת סבי שניחה לא אינס. קרוי שוון, שאין אבן. מבאף תראי דמנט שני כל מיני מקוימס לסדרה אחר. סיביטו שוור דמולס. Sie mal li mal und aber ist ne zum Sofet werden Artikel
ויזוס מגל לדייטוס, דוח הלוינס, דריב של שקצוח הלוינס. שקצוע שחריס, המינכה, המיירי, החברוסה, השיר, לרנן, דוונן, מצווה, שיחה לוינס, שיחה לוינס, הנה בייסח השווירש. ובינף, אוי שיצי דרך הלוינס. גם תהיה דרך הלוין, אוי שיצי ביזה סוף. דרך הלוינס מגל לדייטחו, הדוגפין שכניש בבייסח השווירש. לצ'רין לרוב זוג, תבדי תוירה. דוס מיינט מרירס, די מרירס, די ניסיונס, פונזנוס, בפגם הבריס, דוסי בעיינו דהול, בידי רבי טייטשטיין. דוס בתשובה סמישקול. אנחנו לא זוגתי לקוט הלוחס, חלוק הזו שוטפינס. ועושה תשובה סמישקול די נמסך פרינס. אין לפני תשובה סמישקול, לי זה זמן שוורט ניחשול. ומרות המויר די כמרירס בר ניחשול גם. דוסי מתקן למובה, ברובה רותר ניחשול גיבור מותר הנו הגיעת. הוא נצטבר את הניחשול, נראות מויר די כברירס. דוסי תתחיל אז תשובה סמישקול זה. אחרי דו השלם הוא זיקה תשובה סמישקול, אז אמן שאתה כוח, אז התות נשדה בכלל. עברת נשולי של כחות השר, שלאים עושה כמו שיער בן דוב ומשיער בן יויסף, זה נוס מויספיר. מאונס, זה אפילו אוהל לי ויואין, כי בכן אין איך תומש שייך לסודה. זה כדרה בהינה לשולו, עם מר לי מר, זה בגד בגן עמוש לפון רפואס. כמו שכל הרפואס הם מסעמים מורים. כמו על המון רפואס, זה ביטה וניגל. כמו בדוס בגן את הרפואה. כן, השולו, שהוא רפואה לכל הדבורים, מבחינה שולם לרוחב ולקורב ומאשר בו רפוסים, ובשעה זה ביסטר רמבגים עם שולם, פדי וייטם, פדי נונטם, וקרב זיין אלמן, ידו חזפחין לפונה רפואה, זה רפואה לכל הדבורים, אומר הרפואה, בית נסלב השם הרירס, ולפעומים, זה תראה בדמו של החול של גויברס כל כך, עד שאין יכולס ביד החויל לליסבול מרירוס הרפואס. דירוי פנזה לחמיה אש. וזרוי פי מוישכי מידי מן החוילה, ומייאשי מויסוי. רבי זוג תנאי חדגי מתיק נאפי לפעזה מעצר. מרד בן ממנח ונזינינו, חיים יויסף בן בוניה. דוקטורים ומזח מייאש גיוון שלפונם. ורוי פי מוישכי מידי מן החוילה, מייאשי מויסוי. מגיל? חיים יויסף בן בוניה. חיים יויסף גולדברג. על איזה נצדוק, יסע נדע נכנס את זה מסוי ורח, מסוי ורמתוק הסדים. על אפו ועל חמוסף אני רויפים. זה עקיד השם שומיים. זה בייסף וגורניש, אז זה כנף וגורניש. עוד חמי מרמס חוייס. נביל וייטר לב מכדי צווית אותו נכסת. אני תוך כזה דין יפנה. כך, כשאבוי נויס, שאין חוי לי הנפש, גוי ברי מאויד, עוז אין יוחוי, ליסבוי מרירוס הרפואס, דרי ברידה מוסק פון אין שולם, אומר השם לרשוי. חיסקי המלב עושה את גזוק, הנה לשולם מר נימר, אתה גאת, אז הכוי איך פונמונה, אז הכוי איך פונביטור, עד גיטונח, עד גיטונח, חיסון, תשבול תחסן, עד גיטונח, עד גיטונח, עד גיזן, אז כי אתה רואי סמן אשם, עושה את זה, או, עד גיזן, אתה רואי סגן אבי נזור, תחייב של זאת בעד הקף שאתה רחמון אלו מולוך, שי, אני לא ביקום מן המזור, נגזר הולך הולומוס, הוא נראה את המגן תפויות, כך מקובלני מבי סביה בו, אפילו חרב מונחס, על צבור שלא דום, על יסייה איש עצמו מנורחה ממלואילום. ויאסף חיסקי אפונו ולהכיר, עוד קדם מקירו אסליבוי. מויר גיוון, נפסות פון אדרס פונים, פון האורס פונים. ודראי פשוט גיוון השמי הקוילוי. דראי פשוט גינו מזייני על למרירס ונטוס אבי גיבופם. איזו כתר. שיבה חיסקיו, איס הקודש בורך הוא שאיש לי כל חטויסו, ואחר כסייפוי. זה הסוד. דראי פשוט כן נמדי על להבוינס ונאמנשן, על לחטויים ונאמנשן. אלה מחלס פונמנצ'ן, אני אגיד, שמי צווה ככה כסייפוי, כדי שלא יצטרך לאלביש את השולוים במרירוס ארבע. אפס, השתיק למרירס, מוזמליין. וזה הנה לשולוים מר לי מר. היינו, זה ידוע, כי לשולוים צורך מרירוס אוקטר. או בדו רבוי נשולוי לא. דוס רחמונס גטוף מיר, מבלי רדה שחס. עד תחושקתו נפשי מרדה שחס. משחס בלי, זו גרש מבלי רדה שחס. כי יודעתו שאין ביקויח לסבול מרירוס לפי חטוסי, וישלחתו אחר גייפו כל חטואי, כדי שיסלאביס, שלאביס השולוים במרירוס כפי יכולתי. דריבר אבנוס אליקות הלוך, עזוב דיטו ירז אוקטר, הומון החשווי ראש המולי גזרז, ואשתי דעה לקליפס, זה הביא לנגוי רמזן המנג'ן, ושבקה בזה נביסל מרירוס בזה דף לייד. נעשיך ונמורם, המילין ישלייד נביסל לייט מנסח. זה יביל גוירם, זה נאמן ג'ו נשווה למכה בזה, נביסל. דער בתי, זה נסוכה למכה בזה, הייתי מורדכה הצדיק, כזה יביא אסתר המלכו.
אז איך את ידע עיד, זאת אומרת, קאבל זין, איסי ביטא שוור, ומכן ישנו ישראל תנדאי ציז, אמת לי פצומי בשכם, תנדאי ציז, ישראל תנדאי בשכם. היי מבני ישראל על הים, סידע יוסף הצדיק, מה רוב, היונוס, ומסידו צעוקה, שראי, שראי, ויצעקו, ויזעקו, ויונחו. דוסת דיר הרויסט מרפת נאין גולס, דוסת ברנגן עזה מצה, ואי בחיסקיה, ויאסף חיסקיה פונו ולקיר, דב מקירו אסליפחו, דבר עזה נס, וסלפי דרך הטבע, דירוי פעמי זה לך מייאש. מוישכים ידי מן החוילה, מייאשי מויסוי. דבר הכויח וזויר כמכל המח לסחר גרח הגבחו. אז בקו בפוצי מנאי הכויחס. סביב את הקריא הסיימסוף, סביב את האסבר את הקריא הסיימסוף, סביב שקשור עם אסבר. דבר את הקריא הסיימסוף. אז אני חזרנו את הזך, אז נוסן, לקוט את פילס. לא, לקוט את פילס דו. פילה חוב זיין. הרוד, הרוד. זה נוסן בית. את רבוי נשאלו אילום. ניקוד תהלו חזוק את... אז אני אשתוק עם ריירה. נגבוס בקאבל, הם באים לניקוד תהלו חס ירדי חיליק. לא, זה חיליק... חיליקי. ניקוד תהלו חס, חזוק את זה, אשתוק עם ריירה. תום הדוויס. איפה שלא זה חיליק דל, אין שלי. לא חיליק דל. בסוף חיליק דל. הלוך זה מזמר בעריכס, אז נשתוק עם רירן, מוסט מקבל זיין הביסל למרירס. אתה אומר, יש מקבל זיין למרירס הביסל, ודבר הרגע דמצא. איכס כסוי וכורחו וכסוי וסקעק, הלוך הגימו. וכתדו זה המוליק, וילרעים וגין המנשן, אז אני שבל מקבל זיין דביסל מרירס. דמוס ונאמת שיש בקבל דיסט מרירס, ואת נסגר ברופן, אגרסר מרירס, ונעבוד פרפן מנגנס. גאית עבר מצב, אז שתית, רויפי מייאש עם עצמון, וזה לא זנה מופת. זה בחינס פורים, ומסברה ליוניף הפורים, ולא יודעת, זו תפונה מולק. והמולק מועל הם מרצו אמרדוס לישראל, והוא עורף תומית באיש הישראל צריך מיסקס להרפו עוזו מקטרג עליהם, על שלא יסובלו עדיין מרירוס כפי אורורו להם, כי באמס לא יסובלו כאורורו. גולוס מצרים מגיוון דילג עליהם מסקייץ. מספחי נפונתו ישלחתו אחר גיבחו כל חתואי. לא יוכלו להסמה מאה, שתפורי הקדוש. לא חביס לבלי בזה עיוור זה פפן, כאשר יתבח צוף ורוא, שאי אפשר לישראל לסבולה גולוסוי. שאם לא יישב יתבח ממר, לא יצאים במצרים קודם הקיץ, לא יחז ושאלו נשארו משקועים שלו, זה פחין איפה הוא, זה מייאש איפה זה. זה פחין הענל, הענר המים הרענל, שכשהשם יסבוח רואה שאי אפשר לאודום לסבול מרירוס הרפואס, אז היו ברחמוב מה שליחתו יסב אחר כסייפו. כדי שלא יסלבש השולם במרירוס ארבע כים כפי יכולתו. וזה ממש אין גולוס מצרים, שהיה מוכרח קו יוכל לדלג על הקץ, ולמית מרירוס הגולוס, כי לא יויו אפשר להם לסבול אויד. בדרה מולק, הוא עירב לישראל מקטרג על זה תומין, ויוירד ומסטין, ואוילה ומת קטרג, היינו בשור, שאודום צורך לקבל לו רפואה, ואוזו צורך לסבול מרירוס מקוינם, אוזו מייסיס, אסרודום, ואינו אם אניחו אילמו את בניסויון שאיזבו אל מעט המרירס. מסיסוי, לבית במרירס, שהוא מוכח לקבל בשביל רפואו סוי. נוחדם, נוחדם עושה את מבית גיוון, איזר אוי לאו מקטרק, על שאין שולך למרירוס קרו אולוי. ובאמס עוד אמרוס בסקון נגדוי לו. השם איזבו החום על הלוב, ואיקל מרירוס סוי, כדי שיוכל לקבל רפואו סוי. אתם גמש, אביזל, אביזל איסורים עם פרנוסה, אביזל איסורים ושלום בייס, אביזל איסורים מזייני קינדר, אביזל איסורים מתמחלס. ידרינה ודרי בשטובי ססר, מידם כן אנחנו חושבים בזה, אני אומר, מנש, איסבוי את אינדי ביזל איסורים, אבל כשהיינו חס על עצמו, והיינו רואי צליס בו לקבל אפילו מעט מרירוס בשביל רפואה סנף שוי, אז החז לשולם מסגע ברקיטרו, שואל לכם למרירוס הרבה, שאינו יוכל לקבל בשום אופן, ועוז, אין שולם אמר השם לא רשועים, כי בוודאי, אף על פי שהשם יסבור גוי מלך היובים, טוי ווס,
והוא מייקל על בעלי תשובה ואינו מכביד עליהם שיצטרכו לסבול מרירוס קורא להם לפיך טויסון. אבל אף על פי כן, ליפטו בלוי כלום אי אפשר. כי על קולפונים ההכרח שאיסבול מעט מרירוס כפי יכולתו בשביל תשובו סוי ורפואה סנפשוי שוב פרינס השולם שמסלבש במרירס. ואם אין נרחס הנפשוי ואין הרועץ ליסבול שום מרירוס, אז השולחים נרחס ושולם ארבע מרירוס. ותונוך אמון דסות פון דניסיונס ונמולק ודניסיונס וסקרלס על הרביגיין אינגולס ודוס את הבחינס הומונים אח שמוי וסוס את האיך גיבול ויראה את הרום בעריך הזאת נינה וניק. הרוי סלגותה הלוך ואיכס כורחו בקסויבס קרקה הלוך הגימל עובדית הריך ובזיין. פון דסווין זה פן הרוי סדרם לא סוס כוח. קומפר ניקות את פילס. ונעזור, רבוי נשאו מכווי זדם אמס. עדות בזדרוי פחול בוסו ורפאיני השם. ונכווי זז לא התבוסיכו גזינדיקט. לא התמיין לפגומים. דף יחום הזכר מרירס. חמון על יצלן הזכר רפואס. וסכו זו נשכן לסוי בזיין. אפילו דמרירס. צומתה כזיין הפגם פון אין אירו. גם של אירו רכות. כל שכן אירורים ופגומים חטאים רבים ועצמים כאלה. אלא נזכר נשכן לסוי בזיין. ונכן נשכן לא יסלטם דמרירס ודס בשיק נופנות מים מרירס. אפילו תרויס את רבוי נשאלו אלו. אתו יודעתו. ואם אפילו תשליך אחר גייבחו כל חתו ישראל, אפילו דשגים מתמברח ובחזקי המלך, כאשר אתו מסנאי גמרסר ברחמים, ולא יתלביש את רפואוסי, כי אם במרירוס מעד עם מעט, גם כן איזה אי אפשר לסבור כלל. ווז ויסטה, ווז שמייקל גמל עבדה, ווז ויסטה גנה כגנה, אם יש ניגן זו? כי לפי עוצם ריבוי המרירוס, המוכח לרפואוסי, לפי עוצם חולי נפשי, אי אפשר לקבל ולסבול אפילו חלק אחד מאלפי אלופים וריבי רבובס מהמרירוס המוכח לרפואוסי, לפי עוצם חתוי. הוא נעד תוך חושקת נפשי משחס בלי. והלבשתו לי כבר את השולם והרפואה במרירוס דמעט מעט כפי יכולתי. ואף על פי כן, גם זה המעט המרירוס קושי לי לקבל ולסבול. תראי בקומטר על זו יסבוסי לפונכו. ובשתוך עזה יוידיה, ונעזה כוח, ונעזה רוי פנמון, וביות חו הכל, ביות חו כך וגבורו. על כן המשמרתי אמוידו, איזה כבר שוויה ועצק אלכו. עד שתכונני, ותמתיק מרירוסי. ותראיני אס עצה חיים, להמתיק ולבט אל מרירוס המים, וזה במורו נצטרו, נס בתוך נס, הביטר רבי, מתביטר רבסר, שימח דימיים מסוקים, וסמרפי לבטל זין, די מעט רפואה, תמיד בחזדך, אס המרירוס של רפואוסי, בתכלי סמיות. שצי, כתוי זה, דוח תפילה, כן, אמן, ג'וי חזן, אפילה צודר. תפילה, דוח צאוקה. חסד יגימח. אה? יעשו לי בלבד. זה תחזקי גמח. זה קום את הנבואה, ישעיה הנובי, נגזר הולך הולמוס. נעבור תפון נסלונים הרבה, נסיבי שולם. דו קום זרד מתוך נבואה, מסתגירך. אבל איך קום מבי סבי אבו. כשדו בי סבי אבו זה דו נבואה. נבואה נמצא פון בינה, אבל איך קום פון מי זיידן. דו סתממה נניחו בזיידן. נבואה הסבינה, וניח כחי חרוף אין עתי כנערי, כחי חרוף אין בייס אבי אבו, אין מלל את הזה אלה. דורטן, כנכון, נעזכה שורושים, וסתמם שנעזכה המתוקס הדינים. ונעזי גמל, על בקום מלוך צווה לפי עוד סולב. אתה כרוי סמנשה, זה עוד שוב הגיתונך מנשה, עצם סוף. אז הנה לשולם מר לי מר, מאמן שכן עושו איזבט, נפרעת איצטר, נראית ו... הם לא עושים מלביש, די גם צמאי מרחוב זין, אני עושה עוד איסאיליס ופורים, מגיפין איזה אכשיין, דרי רוח מפאר טייניס אסטר, דרי רוח עם דרדונה שתיקי של טייניס אסטר. אל סיסטולו אינה אחונה. נאחונה איזה מלרנט עניונים ומשחייץ מייבש, מבצע חויסת כדי בזו זוי חזה. מכן, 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 זוי חזה, סובר הנס, ונשלחתו אחר גייבחו כל חתואי. ונעד כדי כך, אז אפילו דר כפי יכולתי, זול ממה את זין, בתכלי סמיר, ואיזה, אז המן שלו, בתפילה כמר נסוי ספויל. זה פשט רמנוסן, ותניש גמיין בעדי תפילה זו, ובואי נשלו אלו, ובניש מקבל. איך במקבל? כל זמן די איסורים יזדוק, הזמן די אגמס נפש יזדוק, ואי שיחה דוס ידו שולם המסלבש במרירס, או במגית מר הכויח, מגית מר הסחוס, אז זול כן איזה חויז ונדיארצת, ומאי ושנו, ומדי תפילה זול גוירם זין,
אז זה לאוגי נוח ברדימריאס ונוח ברדימריאס. רב טיילשטיין דיזר באברום אבינו שתיל באברום זוקל בו ביומים השם ברך אז אברום בקוין ובי זויך זיין אז השם ברך אז אברום בקוין ובי סתום שולם ושולם מדיקלי מרזיק ברוכה שולם מדרויס שולם בוירס הקויל וסיסטולו ינדם את הסודר אלט מיט זוקל ווס מרדס קריכם צד פלאז אז רוב צח זוקל זוקל מול לרחמים וסידיוד גימל מידי שעתר נדרש בו ורבלו ספיר טויס סום סוף תזכני מעטו לקדוש הסבריס ותשפיע אולי ותויר אולי באור פונחו תחשמיר הסבריס ואותך לסויר סילוק כדי יסוי די עד אבא ואימא לרופי יסוד עם מויר די ברוך ומדיבינה ישראל סבא ותבונה עתיק ותאריך זה מויר די גרס תויר אסן המנשן תמשיך אולי האור הספונים שעסקה להדר הספונים ולהאור הספונים ותפתח הסדייתי ותשפיע לי שפע חוכמו הבינו והדס מאיתחוד עושה יזדח חוס חוכמו סוי ואסקל לידרוש את התוירו בשלוש עשרה מידרוש התוירו נדרשת בוהם ודרשוני וחיור ולגלויס ולבאר על ידי זה דרושים וביורים וחידושים אמיתיים בתוירה ודבאי ראיתם ותראה בזו פירוש ודרוש וביורים ודוס את גוירם זין ותמשיך אולי ברחמכו משח רבוס קוצ'ו שמן המשחו שמן משחס קוידש שפע הדס והשיכל מתלייסר תיקוני דיקני קדישה תזכני ליאס מכלל בכלל סקיינים שבקדושה עד שסקל האור הספונים ועד רספונים נוכדם אלו זוי חזן שיזדח איך קוי לי לכבד את השם מהויני ומגרויני על נגנוי סענגן על ביס השם עד שיזדח איך קוי לרינוסי שעל די הניגן לבד שנושיר ונרן אלפונכו עד איזה תירה בצורוסינו שיש לנו מכולם בלושוין תירה בעוניינו בצורוסינו תסתכל ותשגיע ברחמך, איזה הוא ממצאירו לנו, תשיענו, תצילנו מהם, היה בצער להם בשומו עזרינוסו. נוסגי תראה, דובי עזרבו ישו ודיגוי, ויל גוי זלם, ביטר אקזיירס. ודי צדיק אמא שסוי בגבי מרירס הרבה, אמא שסוי בגבי פרון זכה די מרירס, מיר כן נשמע וטזן עליהם, די על הלב המלכויס והסורים והיועצים, ודי גם צבל. ומי בולט גיבוס די סקונס, הייתי הפחילים שלי תחזל. ובולט גילוס, זה נאמן שלו, איפה שייד עם דרן זכר רומם, ואתה גשתור בנור ומפחד, זו גדימור עם ברוכס. ובלוס תיג'ן דמן שלו, למובס תיצורס, תעשי פיל האום דמן שלו. פיל פחד אתה מנג'י גילן, ונאמן שבולט גילן גיבוס, בוסך הסקונס דרי צחר רומם, בוסך הסקונס דרי צחר רום כלל ישראל עם ארץ ישראל. בגשמיס וברוכניס, כן פועל. צגית קומן הפורים, ברבת גזוקת, בזמנו, בשעסקן דגזירס ומפונקטים. הפחיל איפה נהנתי כגזירס, אז מביא ללמד בוכח עם צדי צרה. וזה רבת גזירת, יאנה ציידן. עמדר עשרות לבושם גיוון. נראית הצטרפון דוי נרס ישראל. תראה בגזוקת, עוד קום פורים, וכלל ישראל וטנצנו פסקוון, כלל ישראל ותמחה המחורה עסקה וריקודים, את בממתיק דינים זה. אמרו מלאך במסביר, עשית כעוד קום פורים, סיטון עם פורים, פורים, עוד פסע אקסטר הכויח, פורים, על פי קבול לרופצח חוסון יסוי דאבה ויסוי דימס, אז פורים, גרפים כתרופת, די או עירי, וזה רופצח סקיינים שבקדושה, אז יסוי דאבה ויסוי דימס, פורים מזמם שחז ידר אינר, ידר אינר, כל הפוישת יד, נויסטים לו, תראי הקודשוק, סידו צווי גבו יצדוקה, סידו אגב יצדוקה בסרס פון זהי רמפין, סידו אגב יצדוקה פון ארי רמפין. לגבי צדוקה פון זה ירמפי, דוסי יסוי דה זה ירמפי, גיטי שיהיה בנהנה, זה לא קריטיון. פשיש גילו כנור אמן, כן דה לא חשגן. לגבי צדוקה פון ארי חמפי, וסיכום טרה, גיטי, פורים גיטה רופה, די פירס ומציק שור, די אחתי פירס שור, גיטה רופה תהליך תיקה, וסי גיטפה יד, נהנה. הם, רוח ניס די כמיטה זו בו כסף, אויס בטן, זה כתר מוישי, אויס בטן גולד מזילבר. מיטויס, בטן, גולד וזילבר, פורים, כמן אלס דין, כן אוי. כן אוי בטן פקלל ישראל, כן אוי בטן דם שולם, סזיין ווס וייניקר מרירס, סזיין ווס מר שולם, בגופוי, בממוינו, בתוירוסוי, כדי צמחני, אז אין אלו אומוס, אייבסי גיוון, רבי מאה מאורס מסיעדים, וגם צקונה רוצו, צחי בהגם צדם אייבש. סגרה בסבחז, ושולם בגופוי, מיין דארבע מורוי, סווג יפונה למחלס, שלתסגע ברחס על חברתו, קושט שולם בגופוי. נראה בזה כפריאד, במושל פון די רפואס, תקי זה נסעוז גם כך על הפועל. המנג'ו נשדף מאוד כמצו די רפואס כדי צו
מתקה זה אינדיאר למחלס, וסידם צריך להסגע ברוס ארבע מורס, ידם קרפ אופן המנש, בפרט בשעס מזאת, חנניות, חגוי סקשם איתן, מילן דור, דרך חיים יויסף בן בוניה, על פי דרך הטבע, זה המצב, זה ביטה, זה בגמורס, זה נסגע בגמורה, אז חבר אותו, זה ארבע, שנשרוף חלוק עם הגוף. אבל סדוק סדוק קויחס, יש לי חכה, גייבוי, סדוק קויחס, וסמכה מרנס, שלא יתסגע ברחס, אך חבר אותו. הייתו דשון לבן ממוינוי, שלא יהיה בו זה ואוכל לזה, יש לי את בנקדים במגוריון. סמסוף, תום גמור, דגם צה שירס. וסעזה עשו את השירס, ורואי זוי נסיעה בדוין, גם הבריס עם האבא, דגרס תה השירס ונמנשן. המנשן, שמיר הסבריס, אותו שולם, אותו שולם בגופוי. אז שמיר הסבריס בן גרפוי, שולם בן גרפוי, ושולם בן כת השירס. ואיכת, שולם בתוירוסוי, שמיר הסבריס, סילוק את יסוי דעדה בביאים, ולרנטו בלי קושייס. וסיבה יובו יעקב שולם, עיר שכם דוסיז מאויר, עודם שכם איכו, תאי שדרה בעין, וזה פירוש רציצה. רציצה, סידו הקונה, ועושה הקונה דקדושה. סידו הקונה, ועושה שמשום תצויס הקויל, ועושה יער בצר להם בשום עזרין אוסום. דרים שתרעתי בתונזה וכפים דעה לעקוב דעה לאומי סוילום. או בסדו הרציצה, ועושה הקונה רוצו, צצו קלפטר קונה, שאימו עקום, זה זין ינכה, זה אומר בזהר הניגונים, בזהר בוטה עבד אזורי. שעוברים רחויקים מבחינה זוקן, ומבחינה זה קונה חוכמו, מעד רספונים, אין דוויקים בקונה רוצוץ. כמו שקוסף גאה על חי אסקונף, גאית אוף המולק, שתית אוף איסא אוף המולק, זה איך אתה קונה, אבל זה החי רואים, דרי פשוטף גאה, ודף שריין אוף דם חי אסקונף, אז עוד אשכן אינום כשליט אוף כלל ישראל חס ושולם, אוף המולק, וזה המולק ידע כלוליס, ונעלו אומי סאוילום, ונשמעילים, ונדוימים, ומדף זן מחנה דרת ציצה זול זין מייס בבאוסי, הם דר ארגנן אין זין תפילה, אבל ביז דווי לפטר החיים טויבים, דר המולק דם תיכד, ישמעיל עם דווין הנכד, ידוים עם דווין הנכד, אבל זה דווין, זה זינגן צוזי ארגות, נשתו דם איבשנון, ומחתמן דמייס בבאוסי, היינו לאומיס, ולבטל באוסום וצלויסום, מלבקי שויד מלויקים אחרים, וסובר אי בגדרי, תליקרוי כולו בשם השם, וברק מזה צוצו לאובד שכם איכות, צושם כבויד מלכוסוי, אנטוורט, אל ציטון לנשמיר הסבריס, היכה נופיק רוחה, עבור סגנות נוד רוח, המכן הרויס דמד עם רוח, ולא יקומו עד רוח ביש. דמוצת בזה מכניע, אז אני מסגמם בה, קריאס ימסוף, קריאס ימסוף ויואל, לאוף ויוסף הצדיק, שמיר הסבריס, עודי רוחו וזוינו גזוק, פדים מרגלים, ולא יקומו עד רוח ביש. שגמן, אז זה השמיר הסבריס דמוץ. ציטור גירוס סנטפרן, זה גיוון הזה השמוצי כזה דגעת שייכס מתעלה על גרוי סאום הישראלום דמולץ. וזאת ולא יקום מויד רוח באיש, דקרי הסיאם של תאים ביתמור ידי כרוח קדוש אוף דיבל. יוסף הצדיק משפיק בין הרוח פון קדוש אוף ושמיר הסבריס. שופכין אז ולא יקום מויד רוח באיש. אבל איך מה פיקום מויצה ניצוי צי הקדוש שנוף לה לבגם הבריס? בואו סידף מטון כדי צערוי סמדה לבגום ושפויגים עם ביזיצטר. ואומר להם בעין ודעול, בו זה שנכנס בו רוח. רוח שטוס, ומתן הרמן, שבן הזה, תסיגי את הקומון, ותשרינו רוב זוק, סיכום תון דימרירס, דיביטרקייט, ודימרירס, ידעירו רזנוס, ונזח מסגע במיטה לקויכס, בו זה שנכנס ברוח שטוס, היינו אורי רזנוס, והוא משאב אותה אבוסוי, בו זה הוא מפיק, הוא מויצי, ניצויצי הקדושה של פגם הבריס, כי זה מבחינה שתשובה סמישקול, זה סיידר אין הרזאי מדרגה, ורמלו סודק תלוכס, אפילו אסחמו לנובדה הפלט, הסמן שזח נוכניש, מסגר במשלימוס, ונראה נוכניש משאב אותה ועושה במשלימוס, אבל אפס, מסתכל אוידל ויונק, אבל אפס עושה, דוסת מרירס פונדם ודו מסתכל גיפן אינדאי ניסיונס, במרירס עלי נשאין התשובה סמישקו. רבית מויסף גיוון, עדי תוירי מרום איזה טיפוסיק סקייני משאר שובוסו, בחורים מנגינוסו, עשי נשתוקי סקיינים, שנשתוקין שובוסו, שתוקי שעות ושבס, שנשתוקין סקיינים, שתוקין האורספונים, אדרספונים, ושנשתוקין שמיר הסבריס, דמות שנשתוקין כהן לקדושי, שנשתוקין בחורים מנגינוסו. שייך לעיל, ויער בצר לא משום עזרינוסו, עדי שמי הסקוי לקדוש ברוך הוא רואי בי שמייצר לו איזה עקו מייצר לנו, ואומר, ברבי דמות בויסל גיוון, שאל כן, כשיש חס ושולם איזה גזירה וצורה לישראל, איזה עקו, אז הייתו איב לנגן הניגי שלו יסעק ושמייצר להם חד ושולם, דסי בשום העזרינוסום, נשלו רינס מוקלל ישראל, ובקלל ישראל זינג זייר, וניגן פרוזי, רינוסום דייקה, אין רינו וניגן שלוהם, שלו יסעק ושבצעירו לישראל חד ושולם. זה פשע זה נרוס. מדף זינגן, דיניגוני פרו חיזבאללה,
וליגון לפון אסרלה, וליגון לפון אסד, פון אחמד דיג'אם, דבר מביזם, וזה יניות, מראינה גשיק את הלינק, מדי ממנון פון איראן. ואתה מפאר סינגים מפאר להם, וזינגים פורים, ותחנק את עוברת אופנדם, וזינגים ממנון פון איראן. לא, רבי זאת תיאור, זה דה הסוד הזה, אתה גם צד כוח, ונאום הסוי לו, מדינגין הזה ירד, דתפיל הזה ירד, ונדו זינג זה ינינג, ודסמורי רזה כוח, הדרי בשב היער בצר לו, ושום מזרינוס, ודונם סטרויז, דניצוי צי הקדושה, דחייז, דקדושה, מוסיליק בזה, דך זה ינינג. ואין העיד עם ברסלב את גייסן, ובשלוי מבקסלר. אה? יאו, דס מגיע זו, מגיעת מכניע, זה אין דציוני, מזינגן עם עתיקה, מתביט, שלוי מבקסלר. ואין סקונס דו פן דייטש, ואין הדייטשי שם. את גזונגן אלה ניגוני פן הם דייטש. שטוב גיית, גם צצה את הגזונגן ניגוני פן דייטש. תן כמות מגבול זינגן די ניגוני פן רוסלנד, רביצו כת מה, כאילו בסקן פור אין אומה, רביצו כת נשמע עסקים גרע. אז הוא כשזה זכי כפיר, כופר, מה זכי אפי קורס, אם הוא מיתור נשינג איזה אני. זה כל נורחת. דה זה, רבי מגלס, דה זה הסוד, כן זינגן זהיר, אני, פרעת שבס, רבי כן אמר לזה, נעלה ניגונים, אפילו לפני דהום יסוי לו, כדי זה מכניע, זה. פתאון עם תאיר חופכס, לא שרבי נוזל, מגיעת זון פרש עושה תומית, לב זון קורבונס, יאו, לא עושה קורבונס. רבי זאת, שתי דסוף דיתאיר, שמענו מפיו הקודש, שזוי סתוירו מרומס בו כל הכוונה של פרש עושה תומית, שאומרים בבויקר. הוא ביר לנו קצת. ואין בכוונס ותראה וטובין שכל הכוונס של פרש הסתומית מבוארי בתוירה הזויס. טוב, משתית, עשתה יסוד פון אוילה סתומית, סיגימטריה לשם פון אונו בכוי הגדולה סמיך אותה תצרור, או אוילס, זה סוד פון אוילס הבויקר, זה סוד פון חסד שבגבורה, ויש כמובן בבויקר, סדה כגן המידע קליפס, רוצח טוילה, ראים של גייס מחר, קורמון אטומית, אז תלס יעקב, תלס, ידעות סויפת טייבס, ראשי טייבס פון שב עושינו קאבל, ושמץ, עקוסינו יודע תעלומס. דעות טוילה, דעות האוילס, דעות סוד פון טומית, טומית, איז אונקין יוד, איז דלת אלפין, דעות סוד פון דלת אלפין שבלאה, דעות אלס, סויד איזה שירת בקבונס אטומית. זאת אומרת, לא זאת. עין בתוירה הנעל, ובכוונס איתה וטובין החניך לנו כל הכוונס של פרשס אטומית בתויר הנעל, אנה איתה וטובין פלויס. זה נגיף ומיטוני, וזה נדיד תויר. סגיבוי, טובדים מיימה, פון, מבישוע וחנניה, מצובת ביאטונה, ודגמור זוג דופן בלימון בייסה, באוויר הדעל מזורם, גיבטן, בוי אמון זשתו, באוויר אוילום, אומר שם, וקום, וטולו בישמיילה, אתה רואה את הנומן, ונצח הבא ישנת בישמיילה, רב דילופת. הוא אמר לו, הפיקו לי ליבנה בטינה מאוסם, פרקמר, אבוני בטית, תחזור קרן בואי נשתו בשמי לארץ. אמרו, מי כדמוצה לעסוק כוסם וסמכן את סוק מדור? אומר, מי כדמוצה ליבנה בייזה בשמי לארץ? רוס וילדר, כן תקל לשבואי נשתו בשמי לארץ. ראה, וגית, מה זה בני מימה? עושה דוד גימן דה ויכוח, צבי שרב ישוע בחנני מצוב את דבי עצום. צבי דרה בעמיס נגדים המבזים והמחרפים יראי השם. זה מלחמה שמקבלים תוירו מתלמידי חכמים שעידים יהודוין. אז הסוד עם זויה, פרשס פינחוס. ובזויה ירדת נערוב די קורבונס, פרט קרוב מאטומית, ובזויה סידו הסוד פון תלמידי חכמים שעידים יהודוין. התלמיד חוכם, הקן לרנן, פרם קומטס, הקן גוט לרנן, הקן שלוש סלוף עם מושל. ופון דספר עם נמטזן תוירו פון הפלץ פון שעידים יהודוין. כי תלמידי חכמים שעידים יהודוין, היי, מקבלים תוירוסו מהשיידים שיש להם תוירו נפולו, מאלפי נפולים. ואלפי נזל מול מראה מזו חוכמה, סתה פוסיק, אלפי חו חוכמו, אלפי חו בינו, ופונדי אלפין, פונדי אלפי חו חוכמו, אלפי חו בינו, אלופינו מסובו למידע סוד פון אלפי נפולים, הרוג יפה לנה אלפי. שתי פון קומאנר, עשר זאת תניפלויס, ניפלויס, נופלויס, סידו אויסיס עושה הרוב גפל. ופדי הרוב גפל הנה אויסיס, הנה יוי נגד האנדרה. הייתי כפר של חמתן תוירה, שתי בשעס מתן תוירה, עוד בילו מאיך גיגם תוירה. תסלם מגיל מנה לאום הישראל, אבל זה איך גיגם תוירה. אז אני רואה שתגיד זה תוירה, לאחר גיגם תוירה. זה הזה לאום הזה עושה להקים. יש להם תוירה נפולים, אלפי נפולים. ובאלפי מילו כסיב בשלוימה, ואי דאבר, שלוי שסלופים מושול, ואי שירוי חמישו ואולף.
שלוימה המלך עוד גימחת, שלוי ססלוף עם מושול, שטייפו מישלה, אותו גיד, דרי, טויז משולים. עוד גימחת ניגונים, זה שיר השיר, עם חמישו ואולף, זה פיל אף פרוקים, עושה דודה אולף לכל שלוימה, לצת הפריק. עושה דה סוטפון, שלוימה המלך עוד זויכי גימן צודי אלף עם מקדוש הזה כדרה בי. עושה דה סוטפון, שלוי ססלוף עם חמישו ואולף, עושה דה דלת אלף, זה דו פיר מול אלף, זה גימחת רטוף מהם דלת. עושה שלוי ססלוף עם, והיא שירו חמישו ואולף, עושה דה פרדר אלף. אבל שלא אם את זה איך אם את זה דה לדלפין, אותו זה איך אם את זה בעצם בקדושה. שלא אם המלך עוד ביקן את הרובגן, אז היה קוילס, אז היה מישלה, אז היה שיר השירים. זה אמור ידיק הקויח, וסיכם מקר הזה גנץ קללס, ועוד סדם איבא של זיין הספורם. אבל תומר אינר זה תלמד חוכם, עושה רזיוינג, דיטויר זיין ודישיידים יהודויים. דמות זה עושה מקבל דרך הקליפס, אבל תמיד איך החול משיידו יהודויים, מקבלים מהם דרך הקליפס. und der rebe sagt weil sie nehmen von die al alfim nefulim und die alfim nefulim is mesholim is shirim hom ze ich takoy ach mesholim mit shirim bishv ze kol dibur hom der moshel melitze ve taimim nifloim ze she ze ken reden gut aber sie nicht kin teure was sie ken reuselt ma men shen avoy des shirim der rebe sagt später ki shorsho meilo alfin anat ואילו התלמיד החכומים, נאמר עליהם, המעט מכם, אלו יסנושים, כיתלו גם אלוקים, זה מכן פמטר, דימנצ'ו, זה דרנז אחרום, זה עם קוויוכו, זה מכן פמטר, גם במי בשם, קונטוס ורנדר, אלו יס, וזה לעשות פלאה, לאה, יס, כיתלו גם אלוקים, וזה די, דלת אלפין שבלאה, כמייגים אנושים שבואים לשמוע דרושום וטוירוסום, ולמן שקום, תמן שקום טרן זה אין דרוש, שקום טרן זה אין תוירה, ובוס קלרת ובוס קום תרצויהם, ואנושים חושבים שיובויו לאיזה תוילס על יודום. זה בין דימני מיימש, נאינו, שיובויו לא דעס את השם, איך לאבוי. אבל והן, דימן שבו זה קום, מצודי תמיד איך החומר בסביבות התכנושלים יהודויים, או אנושים אין משיגים שום תוילס. למה איזה בלייב זה יתפלי טייבס, בעלי מידס רועס, זו משכן אמון, הפקרס, פן נוחרני, כפירי והפיקורס הזה כדרה, בבי זה זן, אז זה בלי מזל בבעלי טייבס, לא זה כופרים צמסוף. כי תוירוסום של אילו התלמידי חכומים, אין לו כויח לאדריך הסעודום בדרך הטויב, כי מבישף ונדי שיידים, מסיגויות נים שעדי תוירת, תלמידי חכומים שיידים יהודויים, לא יהווה טובף, ונשלך תזח, כן יש תרוס גיבות הזה, אבל דיגים אורף, סבא שחזל, ולא יויד, מי שעושה אלו פניש דימנשן, לא כיתלו גם אלויקים, כאילו לא יהיה, עש הקודש ברוך הוא, מלעזר לא עבדים מויסס, סיכו כנס לרב שכן יש טלפון, ומי לברת רחמו עשה כפיר עם את האפיקורסוס, נמצוא, שעל ידי זה, אילו בני אודום, ואיזה ורנש גאולפון, נויפלים בכפיר עץ גדוי לויס, וחוי ספים חס ושולם, לא יראה, ולא יובין אלויקים, ומי זה בני אודום. ועל ידי זה, ורדי תוצאה, אז ורן מבזו ומחרפים יראה השם, על ידי זה סירה השם לא יחבדו, ומחרפים ומביישים מויסום. ריבה, בשביל זה בושה נקרא אבוי דסלילים. וסינם צפו נקפירה באפיקורסוס. ואינו זרו לבוישס, כי הבושה והחיר ופנסה מהכפירס. בוא זה די איצי עובדה. בשביל סידו עזן מצב, סידו חרופויס מבושס בסיגרצב, ונתנים שחבילי כופרים, תונדי מסנגדים, המבזים ומחרפים מירי השם, וסינם צפו נקפירה, וזה מקר גבל תוירי, ותעמיד לך חוב עם שיידים יהודויים, וסידו שכן טלפון. תגדרה בעיצל או זה, כשיש לעיר השם חרוב וסבושס מהכוי פרימו אלו, עיצל על זה, או לא יחיתו אלה, ולא איש, חרפה סודו ובזו יום. בשעה סיגי תרי ברוף אמן שנמצא פון חרפה סודו ופון בזו יום, חרפס מתביזיונס, לחרוף איסו ביזיונס, אז גול אלו זה, זה היה תוילה, בחינה סטוילה. אז נקבונס וקורב מאטומי, שתי תעדי תוילה, איז אוילה סבויקר, בודר תוילה, תדע סוד. פון ארבע פרומים א', פון שימוס אקיה, בודוסיס בלאה, בבילה, ומילף ממתיק זה נדיע ארבע פרומים א', בי עזי ביסוס ממתיק, ודם בודר שוויינג אוף די ביזיונס. סבירת נסוירה פון דם חסד שבגבורה, התמלכו, זה סוד פון אונו, וכויח גדולה סמין חוטאתר צרור, אמן שזה אום גינומן, הפדרי, תעצור את צרור, ומדף תעתר צרור, ובי הזה הסתאום כמצדם אונו, וכויח גדולה סמין חוטאתר צרור, דרודי גימטרי, ונמסי גימטרי את תוילה.
Und der letzte Posik, der letzte Chilik, ist Shabboseinu Kabe, du Schmatza, Koseinu, Edea, Talumois, was ist Toilas, Toilas, Janke, wie Koich, Ole, Bepe. Entfernicht! Entfernicht auf die Visiones, entfernicht auf die Charofos, entfernicht auf die Busches. Sei a Toilas, sei Makri, Bakor, Matomi. Das Gule, das ist Prinas Toila. Schaledei, Prine, Azois. Es ist Menatzeach, sein deine Oivim. Menatzeach, es Oivov. Du es Mamscher, seine Mune, Zrik. Dein Toilet bringen zurück Emune. Und sie bewatteln sein, die alle Schoroschim, wo die so ein Jönig und Teure von den Schädigen Jehudoim. Ki Toilet und Prinas Emune. Kama Shekosu, wo Emune im Alei Toilet. Hier mir ja noch, wie wenn es auch ist von dem Ebersten. Es gibt eine Sache Jüdische Neshomes, wo es gibt ein Gewinn zu gehen mit Begodim von Meshi, von Toilet Asa Meshi, und ist der Chibku Ashposois. Das ist alles, der Rebbe Merames. Bnei Odom, Eilu Anoshim, den Egein zu Zadikim, die Mekurim zu dem Eberschen. Und als Stotz zu Mekurim zu dem Eberschen sehen, sind die Zadikim, kennen sie nicht Telefon. Sind die Chibku Ashposois, o Emunim Alei Toila, Chibku Ashposois. Auf dem Weint Irmi Yanovi. Und auf dem, der Rebbe, durch dem Weinen, bis der Zirik Megale, die Emune, bei den Menschen, wo sie sind herangefallen zu den Ashposois, sind herangefallen in die Misten. Und es Zirik Arufnemen, die Toila, der Koyach von die Emune in die Menschen, die sind angefangen bei dem Toilas, wo der Toilas die Klippe hat sie die ganzen Erhaget. Der Toila die Klippe, sagt der Ria Kodosh. Das geht rein unter dem Bein und er ist dem Bein, bis er waft ein dem Bein. Und sie da Toila Bigdusche, wo sie macht nie dem Toila des Sitrache. Meile Toila ist der Sot von Emune, wo der Sot von Emune ist Avrom Ovinu, was Avrom ist der Chesed und er der Ruhisch Lamaaminim. Wo Prinas Avrom, das ist der Rien von Korb Matomid, Avrom Tiken Schachris, ודוס דר כבש של שחר, ודוס דר רוי של המאמינים, כמו שכוסו והם עם בשם, ובבחינה סברום, שהוא בחינה סמונה, שווייק, אינפני, שתהיה אביב אברום הובינו, אברום תשגי אינפר, תתגיתום וייטר זיינס, זי שטר כתוב וייטר דיינס, אפילו תשגי תרי בדו, בושס, ביזיונס, חרפס, מדי מזר משבר ומבטא לבוידה סלילי, והכפירויס והביזיונס, ומסגבר על הכויפרים, מבחינה סביגבורויס, יש הימינוי, על פי קבולה, דר שם, אונו בקויח, זה שם פון גבורה. או בדר ארשטר חילי, כס חסד, זה חסד שבגבורה. זאת עושות פון בגבורו, יש הימינו, זה דר קויח פונה, יש עצו גאול פון ורמית ימינו, מנם אונו בקויח, גדול עס ימין, או דרסי בקויח, זה גבורה, או בסי בקויח, גדול עס ימין, חו, תאטר צבורו. כי אברום, שהוא בחינס חסד, בחינס אמונה, בחינס וחסדי, לא יופיר, ולא ישקר באמונוסי, אפילו בשעסי גיטרי ברזי חשברי קטן, ידירים שאתה מבטיח, אז חסדי לא יופיר, דרסות פן אברום, הוא לא ישקר באמונוסי ולסות פן אברום, בימין הזויס, מדם כוח מימין פוחסד, ומסגבר הלא יבוב, כנעסת בבחינס, אנשי חייל מתולויים, סיברת הסות פן אנשי חייל, בקומס דיקויכס, פון אמונה, ופון חסד, ודוס דה מתולוים דקדושה, דה טוילה דקדושה, סביבה צריקה אמונים עלי טוילה. ובזה החסד, ומתקן, אילו, אלפין, הנפולים, בבחינס, ואוי שחסד, לא אלופים. דילה אלופים, תקצו ברגל המצה, בסביבות נסוירת, בסטרה אחרי, בסיסות פון פלויים, שתי התבטרת פלויים. דילה אלופים, בר מתארת פלויים. ובספל תריינת, בפל תריינת עם שוור הפלצר. או בסביבה סוד פון נויצר ונקי, ודר נויצר ונקי הם מתקנים לאלופים. נויצר חסד לאלופים, הם מתקנים. נויצר חסד לאלופים, נויצר חסד לאלופים. ובחסד הם מתקנים לאלופים. דר אברום הובינו, דר שוויגן אוף ביזיונס, דר מקאבה זם באהבה. נישט אנטפרן, נוזי שטרק עם דיין זר, גיברויס דיין אנשי חייל מתולויים. תו דיין אמונים עלי טוילה, ותו וייטר דר והם עם בשם. דין וייטר דר מי בשם מדם ודו וייס, אסתר גוירם זה נעד עלו ונערוף פעם צום סוף. וי קומצו צודם חסד, כי דרבי האיצה למאי סייכת. ולא בו לחסד, זו יחסן צודם סוד פן אברום, צודם סוד פן די אמונה, נתרודם ודו יש משמש את תמיד איך החומים. ספחי נעזמין, ואתה אמן שבינדוך יש משמש את תמיד איך החומים. אז את נה, לא מרופת, חושב גזם עשי קוקטויס. הידו כיוון מדי תמיד איך החומים, הוא נתנו סויבר גיוון פה זה. וזה נשגיוון כנמס תמיד איך החומים. זה גיוון תמיד איך החומים שיידים יהודויים. זאת כבנם נהל, שטרק זך, שווי, גיוט צודם סתמיד איך החומים. זה ממשיך תמיד החכום בתוך בייסחו, ולא בו לחסד, אי אפשר לא בו אלו, עד שיחניס תלמידי חכומים צדיקים, אמס הצדיקים, לתוך בייסו, זה איזה משמש, זה רבי זוג, זה היה איזה והכבש, כובוש תחתום,
כי המכניס אורחים תלמידי חכומים אמיתים לתוך ביסוי, כאילו יקריב תמידים, כמיים החכומינו ז"ל, איש קודו איש אוי ורוננו תומיד, ובוזה השימוש שאוהים את עליהם, ומשמש אוי סום, איזו זויכה לחסד הנעל, אם חזר זו כל המעוני התמידים אלה שמשוי, כאילו מעוני המנו חסד, במילה דביס משמש, בסטליש מעוני המנו חסד, בסטמוי רד המיד עשה חסד, דוז ודטוס חסד, מידי תלמידי חכומים אמיתים, את גוי רמזן, את סוכמן, צריק צודי אמונה, הוא צבוי רזה, אתם מיד עשה חסד, כדי שצריך מסגב זה לנטוי לדקליפה. ובשביל זה, אוי או אטומית כבס, ודר כבס ינסו תפון, כי ממנו נסתקנו אלפים, ואני ככבס אלוף, דר כבס ימתקן באלפים נפולים. ודר כבס יעיפון כובוש, וזה בחינס כבס, שכובוש תחס יד רבוי, ומשמש שויסום. רבי דריבה תומית, אונקי יהודי, גימטרי ד' אלפים, וזה תקנו אלפים הנעל. זה ממרמז דפוסיק, למי מדונים, למי שיח. היינו, עדי שיח. זה שיחוך המשד יהודי, זה ראשתי בשיח. תוכדם קומטר למדונים, על ידי מדונים, על ידי בו יסנגדס. לא, אין נשתיק לו ודרה בזוג, וזה שאומר רב, זה סוב ידי באתונה. בני לא מבייסה באוויר ידי אלמה. כאילו בני עוד המורי צמלה ערך ודוסון, על די עתוי ראש השויים, מתעביד איך החום עם שיינים יהודויים. ובאמס אין להם על מה שיסמויכו. זה באוויר. כאילו רואי צמלים לסבייס באוויר. וזה נמת תיתויר, ונשיידים, וזה נם באוויר. כי תמיד החכום משיידים יהודויים, אין פויכים בו אוויר. ואין להם על מה שיסמויכו, כמו השיידים שפויכים בו אוויר. רבר, תגיזוק, רבי שואה בכלל, נזוק, תקום מיכל ארבעי, זה פנאבו סינמצח. אומר שם, וקום בישמע אל הארה. היינו, התלמיד חוכם הוא אמיתי, ארי תקי באמס בישמע אל הארה. כל בשמיים ואורץ זוכת בשמיים וארה. היה זוק את השם, ונזוק את זה, אלץ וסיטוץ ארבעייך, אין ארץ ניז, ולסיעיים, יפן אלף ונפולים בייך. אומר, הפיקו לי ליב נבטינה מהוסום, כי תינה נכנס בליבום של אלו, ונעשי ליבום ליבו אבן, ואיזו מגיעת תביד חכום משיידים. אבל כשתלמיד חוכם הוא אמיתי, רואה מחשב תמורו. אוי מלואם, שיוצינו עתינה מליבו מאוסום, מאוסום דסית אלפי נפולים. שיוציאו עתינה שבליבו אבן, ואל יכפרו בקודש ברוך הוא. ועל כתינה בליבו אבן מאוסום, היינו מפרינס אלפי נפולים, סגימטרי אוסום. יאו, בפעומים א', עם הכוילל, דסיתו מדסי אוסום. אומרו, מי כדמוצה לעשו כאוסום? שדעת כאמן שכן הרויס מן אלפי נפולים, שאומרו לו, מי יוכוי לאלוס אלפי נפולים הנעל? שביו, בשם הז'ן תמיד איך החומי הממיתי, מטרוריסטים את אלפי נפולים. מי כדמוצה למי בני בייסוי בשמע אלה הרי, היינו מי שבוי נבייסוי, על ידי תמיד איך החומי הממיתי, כי יש להם מה שיסמויכו, כי תמיד איך החומי הממיתי ממסוי את כל דובו, ומי שבייסוי בזוועד לך חומים, שבוי נבייסוי בבחינס יש קודו שעבר עלינו תומית, דוכם נעשה עלי אסיר, אילו האנושי, עלי אסקיר קטנו, אילו האנושי מעלים אלפי ננר. לצד שתיק לדרב זוק גייט דויס דרב בביזאת נח קילן טאל בייז ניש בקדושה אני חל חוסט אנ אל בזנאי וזה בחינה אס אל בייז גימל דל גימל דל דש מאי באר שתי יא גימל איז גוימל דל איז דל דש שמאי באר בייז דש בייז מיש בוי נ בייז בשמאי לאר דש דתיקן אלפין וס נפרוסטן זיין חס היינו, אילו בני אודם המקבלים תירוסם משיינים יהודוים וזרוף זך זין, המכונים בשם זין בבחינס לסעירים אשר הם זוינים, מהם קום דעה לחס, על הביזיונס, על החירו והביזיונס, זה סיבוז משפחה שחיתני, מבחינת חס. אוי, פונדם ואות על המחלויקס, היי, ווב, אוי, ווי, לא שם צעוקו ומריבו כאן נזכלל, למי מדוני, למי שיח, פונדם ואות צריך דיבדוני דהי ווב, פונדם זה אין חס, דוסי דהו שיח, דוסי שיידים יהודויים, חוכם משיידים יהודויים, ווסי דהי צה, תס יוד, טו וגוניס בגבי, כי צוריך, כשמע תוירם איתם, חוכם משיידים יהודויים, שאיך על טוב שבגבי דוסי רמי רימו אין מוצא אותו איך אוכל קליפוס אזורק, כבר שכל זו בני תנו לי פחולי גאה נינה ונקין די ארץ, שמע דיבר רחומים, ארז החיים די טיפקאית, ואיסי ירוג יפעל מזל תנפונים, ולי פחוטושס לדייטי, כשאוי סקי, דובי תמיד איך הרחומים העמיתים, הזמה לטוי וגונס בגבי על אלפן הנפולים, דוסי טס, טו וגונס בגבי, שטוסס לי פחול הטוי וגונס בדבורוב, ועל די זה יוד, אסתי הרוי שמיצן די אלפי נפולים פוזי, תתקן על די זה אלפי מבחינס אוידה, שמחו, כי עושי סו פלא, פלא איזו איסס א', וניוד איזה איך תצור עס א', ומשרייב, וניוד היא לא שם אוידה, לא שם ופן, יוד בחינס בידו, ולא שם השלוחה, היינו קליפוס איזורק. וביצר בן דפלג זונג דרבט, וזו איזגילה, א' ביז מתנקודס. חנני ונקש, יוימר.
רוצה הקדוש ברוך הוא לזעקו ישראל לפי כוח ריבון ותנו מזמור שנאמר עדינוי חופס למען צדקוי יקדיל תוירו ביד ומסגדל ויסקדל שמי רבו אמן